אומר לי, תשמע, לפני שאנחנו סוגרים, יש לי בעיה, אני רוצה לדבר איתך על הבעיה. אמרתי לו, דבר, שתף אותי. מה תקוע אצלנו? אומר לי, תשמע, אני הולך רק למקומות שאני מזמין דרך בוקינג. שם איתם אין נפילה. עכשיו אני בדקתי, המקום שלך לא מופיע בבוקינג, ולא ב-Airbnb. זה מפחיד אותי. אמרתי לו, זו שאלה מצוינת. אז בואו נדבר על זה ונפתח את זה. אמרתי לו, יש שני סיבות שאני לא מופיע בבוקינג. אחד היא בגללי, ואחד היא בגללך. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, בגללי. אני לא רוצה שכל מי שירצה יזמין בצורה אוטומטית. אני רוצה לשמוע אותו, אני רוצה להריח אותו. אני לא רוצה לגלות שבאים לי ילדים בני 18, ויש לי וילה ב7 מיליון שקל. אתה רוצה שיערסו לי אותה? הייתי כנס אחר כך לחודש שיפוצים? אני לא צריך את זה. אני לא בית מלון שזה כמו ביטוח לאומי מקבל את כולם. אני ממש לא מקבל את כולם. אני רוצה רק קהל ואורחים שמתאימים בדיוק בשבילי, ואני מתאים בדיוק בשבילם, אני לא רוצה הפתעות. זה סיבה אחת, זה הסיבה בגללי. הסיבה השנייה היא, בוקינג לוקח 27% עמלה על סגירה. אתה רוצה שאני איקר לך את המחיר ב-27% בשביל שאתה תשמע